שבוע טוב ומבורך לנו ולכל עם ישראל. אנחנו, הפרשיות האלה, זה פרשיות שמאוד מאוד מחזקות אותנו באמונה. וצריך באמת להתחזק ולהתבונן. המשנה באבות אומרת, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. הניסיון האחרון זה מה שקראנו בפרשה. ניסיון של העקדה. וכל יום אנחנו קוראים את הפרשה הזו ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, כמו שאברהם אבינו כבש רחמיו, כן יכבשו רחמך את כעסיך, נתפלל מהקדוש ברוך הוא שיזכור לנו עקדתו של יצחק אבינו. אברהם אבינו נקרא אברהם אבינו. למה נקרא אברהם אבינו? כי הוא אבא שלנו. האבא מנחיל לבנים את מה שיש לו בגנים. יש לנו, מה יש לנו? אברהם אבינו היה איש האמונה. הנחיל לנו את האמונה בהשם יתברך. בכל 10 ניסיונות, שהיה ניסיונות לאברהם אבינו, ניסיונות קשים. אנחנו יכולים היום לעמוד בניסיונות של אמונה רק בזכות אברהם אבינו. יש לנו את הכוחות. הוא נתן לנו את הכוחות האלה שגם היום, עד הדורות האחרונים, שאנחנו חיים במצב כזה של בלבול, של חושך, כי החושך יחסה ארץ וערפי לאומים. אדם חי אמונה עם השם יתברך. הכוחות של אברהם אבינו. ונראה קטע מהניסיון האחרון של אברהם אבינו, של העקדה. נראה מה גודל הניסיון שהיה לאברהם אבינו. מה העומק של הניסיון. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. ועליהו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, ועליהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. טוב. כמובן, אברהם לא שואל שאלות. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו. הולך לעקוד את יצחק בנו. ויקח את שני נעריו איתו ואת יצחק בנו. טוב. ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. ביום השלישי הוא רואה את המקום. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. מה זה שבו לכם פה עם החמור? אומרת הגמרא במסכת קידושין, אברהם אבינו שואל את הנערים, אתם רואים משהו? אברהם אומר, התורה אומרת, וירא את המקום מרחוק, הוא כבר מרחוק הוא רואה. הוא שואל את הנערים, אתם רואים משהו? לא רואים שום דבר. שואל את יצחק, אתה רואה משהו? הוא אומר, כן. טוב, רואה ענן. אז ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור. אומרת הגמרא במסכת קידושי, מה זה שבו לכם פה עם החמור? הוא דימה אותם לחמור. עם הדומה לחמור. זה שבו לכם פה עם החמור. אומר להם אברהם אבינו, מי זה אל נעריו? זה ישמעאל ואליעזר. אומר להם, אתם עם הדומה לחמור. אליעזר, עבד אברהם, במקנען. עבד עבדים יהיה לאחיו, אתה עבד. עבד, אתה דומה לחמור. אז כבר שואלים המפרשים, מה נזכר אברהם אבינו פה להגיד לו? להגיד לאליעזר, לישמעאל, אתם דומים לחמור. ואני והנער, אני והנער לא דומים לחמור. נלך עד כה, אנחנו נלך. אתם דומים לחמור. עכשיו נזכרת להגיד להם את זה, איפה היית עד היום? ישמעאל כבר בגיל 13, אליעזר, בטח גם כן מבוגר. עכשיו הוא נזכר להגיד לאליעזר, תשמע, אתה עם הדומה לחמור. לא יכול להגיד להם את זה קודם, בדיוק היום. שאלה א', ואני והנער נלכה עד כה. אומר רש"י, מה זה עד כה? מדרש אגדה. אומר רש"י, ומדרש אגדה אראה היכן הוא מה שאמר לי, המקום כה יהיה זרעך. אברהם אבינו הולך לעקוד את יצחק בנו. הוא לא הולך רק לעקוד את יצחק בנו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אם תוכל
רוצה אותו החוצה. אמר להם, תוכל לספור את הכוכבים, כה יהיה זעריך. הוא הולך לחפש את הכה יהיה זעריך. עכשיו הוא נזכר לחפש את הכה יהיה זעריך. איפה הכה יהיה זעריך? אז האמת היא, יש רש"י בהמשך הפרשה. אחרי שהמלאך אומר לאברהם אבינו, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה. אומר המדרש, אחר כך על הפסוק הבא, המשך הפסוק, כי אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, אומר רש"י. אמר רבי אבא, אמר לו אברהם, אפרש לפניך שיחתי. אברהם אבינו יש לו משהו להגיד למלאך, שאומר לו עצור, אל תשלח בו יד. אומר לו אברהם, אפרש לך את שיחתי. אתמול אמרת לי, כי ביצחק יקרא לך זרע. וחזרת ואמרת, קחנה את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. מה זאת אומרת? אומר לו אברהם אבינו, למלאך, אני לא מהרר אחרי הקדוש ברוך הוא. אף על פי שהיה לי מה להרר. מה היה לי להרר? ריבונו של עולם. מצד אחד אתה אומר לי, כי ביצחק יקרא לך זרע. מצד שני, מה אתה אומר לי? ועלה הוא שם לעולה. אם אני מעלה את יצחק לעולה, איך יהיה לי זרע? איך יהיה לי המשכיות? קושיה. אבל אברהם לא שואל שאלות. הוא לא שואל. ולא רק שהוא לא שואל, זה אפילו לא קושיה. אין אברהם מהרר אחרי הקדוש ברוך הוא. אבל האמת היא, שאפשר למצוא תירוץ על הקושיה הזו. מה התירוץ? אתה שואל מאיפה יהיה כה יהיה זרעך? מאיפה יהיה הזרע של אברהם? אולי מישמעאל. מישמעאל יהיה זרעך. מה הקושיה? אז אין אברהם קושיה. אתה עקוד את יצחק. מאיפה יהיה הזרע שלך? מישמעאל. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו וחזר לו כמה פעמים. כי ביצחק יקרא לך זרע. והוא חוזר ואומר לו, קחנה את בנך, ואולי יש שני בנים, את יחידך, שניהם יחידים, אשר אהבת את שניהם אני אוהב, את יצחק. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תדע לך, בנך, יחידך, אשר אהבת זה יצחק. ישמעאל זה לא בנך, זה לא יחידך, זה לא אשר אהבת. אשר אהבת זה רק יצחק, זה הבן שלך. ומה עם ישמעאל? אז אברהם אבינו, בשביל להגדיל את הניסיון, בשביל שהניסיון שלו באמת יהיה גדול, שלא ינסה לתרץ, אולי ישמעאל הוא ימשיך דרכו. אומר לישמעאל ולאליעזר, שבו לכם פה עם החמור, אתם עם הדומה לחמור. אני והנער, אנחנו בני אדם, אנחנו לא עם הדומים לחמור. אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. זה לא יכול להיות שישמעאל, הוא ימשיך את דרכי. חייב להיות שיצחק. נו, אבל אם יצחק יהיה ממשיך דרכי, הוא הבנך, הוא היחידך אשר אהבת. נו, אז איך ביצחק יקרא לך זרע? עכשיו אני לוקח אותו לעולם. קושיה עצומה, קושיה עצומה. אבל אברהם אבינו לימד אותנו פה חיזוק באמונה. לא מהררים אחר הקדוש ברוך הוא, ולא רק שלא מהררים. אברהם אומר לנו, תשמע, יש הרבה דברים שאתה לא מבין. זה הדבר היחיד שאתה לא מבין, יש לנו הרבה קושיות. אתה לומד חומש, אתה לומד משנה, אתה לומד זוהר, אתה לומד קבלה, אתה מבין כל דבר שאתה לומד? אז מה תגיד? נו, אם אני לא מבין, אז אולי זה שטויות, אולי אני מחוק את זה. חס ושלום, חס ושלום. מה שאתה לא מבין זה לא אומר שזה לא אמת. זה אמת, זה דברי אלוקים חיים. בזה שאתה לא מבין, תראה כמה אתה קטן. תראה כמה דעת אין לך, כמה אתה צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, אתה חונן לאדם דעת, וחונן ומאיתך חוכמה בינה ודעת. לא כל דבר שאתה לא מבין, זה לא אומר שזה אמת. זה נראה קושייה, על פניו זה נראה קושייה עצומה שאין עליה תשובה אפילו. אבל אברהם אפילו לא מעלה את זה כקושייה. לא הרערתי, לא מערר אחרי הקדוש ברוך הוא. והוא הולך ועוקד את יצחק בנו.
מה באמת התשובה? מה באמת התשובה? אז כבר כותב האור החיים הקדוש בפרשה שלנו, שיצחק, כשהוא נולד, הוא לא היה יכול להוליד. הוא אומר את זה לתחילת הפרשה. המלאכים באו ואמרו, כן? והנה בן לשרה אשתך, ושרה שומעת. בסוף כתוב, היפלא מהשם דבר, למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. שואל הרחם הקדוש, מה זה ולשרה בן? ומה עם אברהם? מה, הוא לא בן של אברהם? והנה בן לשרה אשתך. מה זה בן לשרה אשתך? וכי לאברהם, זה לא בן של אברהם, אבינו? אז אומר האור החיים הקדוש, שכשנולד יצחק, הוא נולד מסתרא דנוקבה. הוא נולד במצב כזה שהוא רק מקבל, הוא לא יכול לתת, הוא לא יכול להוליד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בעקדה, אחרי שאברהם עוקד את יצחק בנו, פרחה נשמתו. הנשמה שלו הלכה לעין. ויצחק קיבל נשמה חדשה של כוח הזכר, של כוח הנתינה. ולכן הוא יכל להוליד. ונולד לו, כמו שאנחנו יודעים, נקרא בהמשך, יעקב ועשיו. זאת אומרת, אומר לנו אברהם אבינו, אני לא חיכיתי לתשובה, כי לא היה לי קושייה. אבל אני עכשיו יודע, בסוף הפרשה אברהם אבינו יודע כבר את התשובה. על הקושייה המופלט, איך יכול להיות ביצחק יקרא לך זרה? אדרבה, איך רש"י אומר? ואני והנער נלך עד כה, אני הולך לחפש את הכה יהיה זרעך. אני עכשיו הולך לבנות את הכה יהיה זרעך. עד עכשיו, אם לא היה פרשת העקדה, לא היה זרע ליעקב אבינו, לאברהם אבינו. לא היה להמשכיות, כי יצחק לא יכול להוליד. עכשיו הוא הלך לייצר את הכה יהיה זרעך. עכשיו הבין אברהם אבינו כמה הוא רחוק, כמה הוא קטן שכל, הוא לא מבין את הקדוש ברוך הוא. עכשיו הוא מבין, הנה, רק על ידי העקדה זכיתי להמשכיות. כמה אדם הוא קצר ראייה. אבל הקדוש ברוך הוא, כשאדם מאמין בה, הקדוש ברוך הוא, זה אנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה. לדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו הכל טוב. נראה לנו קושייה, נראה לנו איך זה יכול להיות. אבל עד רבה, זה לא קושייה. זה התשובה. אין פה סתירה. הקושייה הזו זה לא קושייה, זה התירוץ הכי גדול שיכול להיות. אם הוא לא היה עושה את העקדה, יצחק לא היה יכול להוליד. לא היה לו המשכיות, לא היה לו כה יהיה זרעך. רק על ידי שהוא עשה את המסירות נפש, והוא לא שאל שום שאלה, הוא זכה להמשכיות. זה מה שלימד אותנו אברהם אבינו. הגמרא במסכת ברכות, דף ס"ח מספרת, סיפור ידוע. אבל לפני שהיא מספרת את הסיפור, היא אומרת, לעולם יהיה אדם רגיל לומר, כל דעביד רחמנה לתו עביד. וזה נפסק להלכה. אדם חייב לומר, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובה. והגמרא מספרת את הסיפור הידוע עם רבי עקיבא, שרבי עקיבא יום אחד הלך בדרך, היה איתו נר, היה לו נר, היה לו תרנגול, והיה לו חמור. הגיע שעת לילה, בא להיכנס לעיר, חיפש מקום אכסניה, ואף אחד מתושבי העיר לא חשב להכניס אותו. כולם סירבו, פלא פלאי. בא יהודי, זה לא סדום, זה לא סדום. אף אחד לא מכניס אותו. מה קרה? למה אתם לא מכניסים? אבל רבי עקיבא לא שואל שאלות. דבר אחד הוא אומר, כל דעביד רחמנה לתו עביד. הוא למד את זה מרבו. מי זה רבו? נחום איש גמזו. הסיפורים הידועים. טוב, בלית ברירה, בלית ברירה, הלך רבי עקיבא ליער. חיפש שם איזה פינה, וישב שם. הוא מדליק את הנר, בשביל ללמוד תורה, באה הרוח וחיפתה לו את הנר. בא חתול וטרף לו את התרנגול. ובא אריה
וטרף לו את החמור. בקיצור, רבי עקיבא רואה פה לכאורה דברים לא מובנים. לא רק שלא מכניסים אותי לעיר, לא רק שלא עושים פה, שאני נשאר בחוץ לכאורה המסכן הגדול, עוד הקדוש ברוך הוא, חס ושלום לכאורה, עושה לו רק רע. והוא לא עשה שום דבר על אף אחד. הוא לא הזיק משהו, לא עשה כלום. אבל הוא רואה את ההפוך מהטוב שצריך להיות. אבל רבי עקיבא לא שואל שום שאלה. הוא אומר, כל דעביד רחמנה לטב עביד. הוא אומר, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובה. ודאי שזה טוב בשבילי. אני לא רואה מה טוב. אני רואה רק רע. אבל הרע הזה זה לא רע, אומר רבי עקיבא. רבי עקיבא למד, אומר לך, תדע לך. זה לא רע. זה טוב. ותגיד שזה טוב. תגיד. מספר את הגמרא, בלילה באו שודדים לעיר, ועשו מה שעשו. שדדו את העיר, הרגו, רצחו, עשו. אסון כבד נפל על העיר הזו. בבוקר, רבי עקיבא קם, אמר לתלמידיו, אתם רואים? אתם רואים איזה נס עשה לי הקדוש ברוך הוא? אני חשבתי שהקדוש ברוך הוא עשה לי רע. חיבה לי תנר, לא חמור, לא תרנגול. אם היה לי את החמור ואת התרנגול, הליסטים היו עוברים פה, היו מרגישים שנמצא פה מישהו. הכל, אין כלום, לא חמור, לא תרנגול, לא נר. עברו דרכי, לא ראו אותי. נכנסו לעיר, עשו מה שעשו. אם הייתי נשאר בעיר, מי יודע אם הייתי חי. תודה רבה לך, השם, שלקחת לי את החמור, לקחת לי את התרנגול, לקחת לי את הנר, שלא הכניסו אותי האורחים. לעולם יהיה אדם רגיל לומר, כל דעביד רחמנה לטב עביד. הבן איש חי אומר חידוש. חידוש עצום, אומר הבן איש חי. לפעמים יכול להיות שנגזר על רבי עקיבא באמת שיהיה לו איזה אסון. יכול להיות שנגזר שיהיה אסון. אבל בזה שהוא אומר, על כל מה שקורה לו, קורה לו דברים לא טובים לכאורה, אבל הוא אומר, ריבונו של עולם, לטב עביד, אתה עושה לי רק טוב? במילים האלה שהוא אומר, ריבונו של עולם, הכל טוב? זה נהפך לו לטוב. הוא מייצר את הטוב. בדיבור שלו שהוא אומר, כל דעביד רחמנה לטב עביד, הוא מייצר טוב. כשאתה שואל בן אדם, נו, מה שלומך? מה קורה? וואל, תשאל, השם ישמור. מה קרה? תגיד, ברוך השם, הכל טוב. באסון הכי גדול, כשאתה תגיד, הכל טוב, אז הרע הזה יהפך לך לטוב, אומר רבי נשחי. זה מה שלימד אותנו רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר לך, תיזהר לא להוציא מהפה מילה לא טובה. אם אתה תגיד שזה לא טוב, אז חס ושלום אתה מעורר עליך מידת הדין. וכשאתה תגיד שזה טוב, אז גם אם חס ושלום יש עליך מידת הדין, אתה הופך את הדין לרחמים. אז תמיד תגיד טוב. ותגיד, אין לי קושיות על בורא עולם. ריבונו של עולם, אתה מנהל את העולם. אתה יודע מה טוב. אני לא יודע מה טוב, אני לא מבין כלום. ואז אתה זוכה שיהיה לך רק טוב. כך אומר רבי ישראל. אז לימד אותנו רבי עקיבא, וכך נפסק להלכה, שלעולם האדם צריך לומר, כל דעביד רחמנה לטב עביד, לפי שיש לך קושיות, זה לא יכול להיות. איך יכול להיות שזה טוב? אתה אומר, זה טוב? איך זה טוב? ואדם זורקים אותו לרחוב, זה טוב? כן. אין לך טוב מזה. איך אמרנו עכשיו בשבת, במזמור של שבת? מה רבו מעשיך השם? מאוד עמקו מחשבותיך. ישבר לא ידע וכסי להבין את זאת. אנחנו לא מבינים. מאוד עמקו מחשבותיך. אנחנו לא מבינים. לא כל דבר אנחנו מבינים. אבל דבר אחד אנחנו כן יודעים. ברור לנו שהכל טוב. זה אדם צריך להשריש לעצמו. כשאדם יודע להשריש לעצמו את הדברים האלה, אז הוא חי את הקדוש ברוך הוא, הוא חי עם בורא עולם, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו רק טוב, וכי הקדוש ברוך הוא רוצה שלילדים שלו לא יהיה טוב, איזה אבא רוצה שלילדים שלו יהיה לרע? חס ושלום. כל אבא מחפש שלילדים שלו יהיה רק טוב. אז ודאי שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו רק טוב. אז תגיד שיהיה טוב, יהיה לך טוב. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אתה לא מבין? לא כל דבר אתה צריך להבין. אל תשאל שאלות, תראה שהכל יסתדר.
בתחילת הפרשה קראנו שהקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם. איפה? באלוני ממרא. אז רש"י במקום אומר, למה הקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם באלוני ממרא? אומר רש"י, הוא שנתן לו עצה על המילה, לפיכך נגלה אליו בחלקו. אז המדרש מספר, אולי נספר מה כתוב במדרש. אברהם אבינו, היה לו שלושה חברים. הם בעלי ברית אברהם. מי זה בעלי ברית אברהם? ענר, אשכול וממרא. הם השלושה חברים שאברהם קראת איתם ברית. הקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו, תעשה ברית מילה. טוב, הולך אברהם אבינו לשלושת החברים, לשאול אותם, מה אתם, מה דעתם? הוא בא לענר. אמר לו, ענר, נו, מה אתה אומר? הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לעשות ברית מילה. לעשות או לא לעשות? אמר לו, תגיד, מה קרה לך? אם אתה עושה ברית מילה, אתה תהיה חלש. ואם אתה תהיה חלש, אתה יודע מה יהיה? עכשיו ניצחת ארבעה מלכים. הם ישמעו שאתה חלש, הם ינצחו אותך. הם יהרגו אותך. תיזהר, אל תעשה ברית מילה. טוב? הוא בא לאשכול. אמר לו, אשכול, נו, מה אתה אומר? לעשות ברית מילה או לא? אמר לו, תשמע, אתה אדם זקן. אם אתה עושה ברית מילה, אתה מוציא דם. לך תדע מה יהיה. ואם אדם לא ייפסק, אתה יכול למות. סכנת נפשות, אל תעשה. הולך לממרא. מה אמר לו ממרא? שואל אותו, נו, לעשות ברית מילה או לא? אמר לו ממרא, תשמע, הקדוש ברוך הוא עשה לך כל כך הרבה ניסים. הציל אותך מכבשן האש. הציל אותך מארבעה מלאכים. זאת אומרת, הציל את הרמח האיברים שלך ממוות. הוא נתן לך מתנה את הרמח האיברים שלך. נתן לך מתנה. בורא עולם. נו, אתה מקצת מהעבר שלך לא מוכן לתת לבורא עולם? מאיפה אתה? בורא עולם נתן לך הכל. אתה משהו אחד מהגוף שלך לא מוכן לתת לבורא עולם? נתן לו עצה לעשות ברית מילה. עשה ברית מילה. אומר הקדוש ברוך הוא, אברהם, איפה אני אגלה אליו? באלוני ממרא. וכאן כולם שואלים, אברהם המאמין הגדול, הוא צריך ללכת לשאול עצה מהחברים שלו? הקדוש ברוך הוא אומר לך לעשות ברית מילה. איפה אברהם אבינו? הוא צריך ללכת להתייעץ? עם מי אתה הולך להתייעץ? בורא העולם מצווה אותך, תעשה ברית מילה. גמרנו, לא שואלים שאלות. איפה אברהם אבינו שואל שאלות? למה אברהם שואל שאלות? אומרים המפרשים, אברהם לא שאל שאלות, חס ושלום. הוא לא הלך להתייעץ אם לעשות או לא. פשוט שהוא היה עושה. רק מה? זה היה לו כל כך פשוט שצריך לעשות. הוא לא ראה בזה ניסיון. אמרנו, אני לא אקבל איזה שכר, מה שנעשה ברית מילה. אני רוצה שיהיה פה ניסיון. מה הניסיון? באים שניים ויועצים לו, שני החברים שלו, אמרו לו, תשמע, אתה תמות. לא לך המשכיות. איפה יצחק? לא לך ילדים. אתה עושה ברית מילה, לא לך ילדים, אתה תמות. איך אתה עושה ברית מילה? הקדוש ברוך הוא אמר לך ילדים, כה יהיה זריך, איפה כה יהיה זריך? אם אתה עושה ברית מילה, אתה תמות. אומר אברהם אבינו, עכשיו אני יכול לעשות את הברית מילה. אין לי, להם יש קושיות. לענר ואשכול יש קושיות. לי אין שום קושייה. אם הקדוש ברוך הוא אמר לי לעשות ברית מילה, אני עושה, אני לא שואל שאלות. אבל איך, אתה תמות? זה לא שאלה. זה נראה על פניו שלכאורה זה סותר את הכל יזריך. אני לא אמשיך לחיות. אבל אצל אברהם אין קושיות. גם דבר שנראה לו הפך ההיגיון, אבל אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, אז זה לא קושייה. פה יהיה זרעך. אברהם אינו מוליד, אבל אברהם מוליד. אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לו, והשליט אותו על רמח איברים ושסה גידים, עכשיו הוא יכול להוליד. עכשיו הוא יכול להביא את יצחק. לפני כן הוא לא יכול להביא. זה מה שאומר לו, זה מה שאברהם אבינו מלמד אותנו. אתה רואה קושיות, זה לא קושיות. לא כל דבר אתה מבין. ועד רבה, הקושיות האלה זה לא קושיות, הקושיות האלה זה תירוצים. כי רק בגלל הקושייה הזו יש לך את התשובה. בגלל שעשית ברית מילה,
אתה יכול עכשיו להביא ילדים. ולא סתם להביא ילדים. להביא ילדים קדושים כמו יצחק אבינו. אז אין קושיות. זה מה שאומר אותנו אברהם. אברהם אבינו, הייתה לו שפחה. קראו לה אגר. אחרי שנולד יצחק, וכתוב בפסוק, ששרה ראתה, ותר לשרה את בן אגר המצרית, אשר ילד עליו אברהם מצחק. כמה פירושים מצחק, עובד עבודה זרה, רוצח, רוצה להרוג את יצחק. ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. ויאמר אלוהים אל אברהם, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. כי ביצחק יקרא לך שרה. כתוב הפסוק, וישכם אברהם בבוקר, ויקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר וכו', וישלחיה, ותלך ותתה במדבר באר שבע. יצאת המדבר. מה יש במדבר? במדבר אין כלום. אין מים, אין שום דבר. אומר רש"י, מה זה ותלך ותתה במדבר באר שבע? מה זה ותתה? אומר רש"י, ותתה חזרה לגילולי בית אביה, אומר רש"י. חזרה לגילולי בית אביה. מפורש יודע את זה. חזרה לסורה. אצל אברהם אבינו ראה מלאכים, אירוע קדושה, אירוע אמונה, רואה הכל. רק עזבה את אברהם אבינו, חזרה לבית אביה. ומחר שחזרה לבית אביה. אומרים בעלי המוסר, אם היא טועה, סימן שהיא חזרה לבית אביה. אין בן אדם שהוא טועה. היא באה במקושיות. מה קורה? למה אני ככה זרוקה? יש לך שאלות, סימן שאין לך אמונה. אדם שיש לו אמונה, הוא לא טועה. ונראה בהמשך, לראות את המעשים שלה, לראות שבאמת יש לה חוסר אמונה. כתוב הפסוק, ויכלו המים מן החמת, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים. בא אליי המלאך וכו', ויפקח אלוהים את עיניה, ותרא באר מים. מצוין. מדבר, אין מים. פתאום רואה מים. נס או לא נס? נס גלוי. בתוך מדבר אתה מוצא, ותמצא באר מים. מה כתוב בפסוק? ותמלא את החמת מים. היא לוקחת את הקד והיא ממלא מים. את ממלא מים? למה? להמשך הדרך? את צריכה למלות מים להמשך הדרך? איפה האמונה שלך? מאן דיעיב חיי יעיב מזונה. את דואגת מהמים? אם אותו בורא עולם פה ימציא לך מים, שזה נגד הטבע, לא יכול להיות שפה יהיה מים. כי זה לא מקום של מים, זה מדבר. אבל קיבלת מים. את צריכה לסחוב מים. אומרת הגמרא, מי שמשאיר אוכל למחר, הרי זה מקטני המנה. אומר המדרש פה על הגה, מקטני המנה הייתה. למה מקטני המנה? מה את צריכה למלות את הקד? אדם ש... בורא עולם הולך איתו, נתאר לעצמנו, במדבר עם ישראל, 40 שנה, היו צריכים למלות קדים? ומה צריכים למלות קדים? יש לכם באר מים, כל רגע שאתם רוצים, כל רגע נתון, יש לכם מים. אדם יש לו ברז, צריך למלות בקבוקים של מים? למה אתה צריך למלות בקבוקים של מים? יש לך ברז לידך. יש לך בורא עולם לידך. את צריכה למלות קדים? יש לך ברז בכל מקום, כי בורא עולם נמצא איתך. ותלך ותתה. חזרה לגלולי בית אביה, אין לה את האמונה שהייתה לה. אדם צריך להאמין, למדנו מכאן. כמה אדם צריך להאמין? שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה טוב, ואין יותר טוב מזה. אין יותר טוב מזה. פעם, אחד מהתלמידים של רבי ישראל מסלנט, נולד לו בת חולה, חולנית מאוד. והוא היה צריך לטפל בה. במסירות נפש, שנים הוא טיפל בה.
והוא בא לרבי ישראל מסלן, תרב, תברך אותי, תברך אותי. ואומר לו, שהשם ייתן לך בריאות, ייתן לך כוחות לטפל בבת שלך. לאחר שנים נפטרה הבת. ולא עבר זמן, ומיד אחרי זה האבא מת. גם נפטר. אמר רבי ישראל מסלנט, מה חשבנו עד היום? כשראינו את האבא מטפל בבת במסירות נפש, מה חשבנו? שהאבא מעריך חיים את החיים של הבת. אם הוא לא היה מטפל בה, אם מזמן הייתה מתה. איזה אבא צדיק, איזה מסירות נפש בשביל הבת שלו. זכתה לאריכות ימים בזכות האבא הצדיק שלה. אמר רבי ישראל מסלנט, אני רואה הפוך. הבת העריכה לאבא שלה את הימים. אם לא היה האבא מטפל בה, לא היה לו את המסירות נפש הזו לטפל. לא היה לו כבר מה לעשות בעולם, הוא גמר את תפקידו. הקדוש ברוך הוא השאיר אותו פה בעולם בשביל לטפל בילדה. גמר לטפל בילדה, הוא חזר לעולמו. זאת אומרת, לנו מבחינה חיצונית נראה שאדם סובל וסובל וסובל, בשביל מה הוא סובל? למה הסבל הגדול הזה? ויש לנו קושיות, ריבונו של עולם, למה מגיע לו הצער הזה? למה הבן אדם צריך לסבול? אבל התשובה היא, זה לא שהוא צריך לסבול. אנחנו רוצים להאריך לו את החיים שלו. איך נאריך לו את החיים? בזכות מה? צריך שיהיה לו זכות לחיות פה. הזכות היחידה שהוא יטפל בבת שסובלת איסורים. אז הבת היא זו שהאריכה לאבא של הימים. זה מה שלימד אותנו אברהם אבינו. אתה נראה לך קושיות, למה אותו בן אדם סובב, ולמה יש לו צרות, ולמה ככה, ולמה ככה. הצרות הם אלה שמחיים את הבן אדם. דוד המלך אומר, גם כי ילך בגץ על מוות לא יררה, כי אתה עימדי. הוא אומר, דוד המלך, אני לא מפחד מהצרות. כי אני יודע שריבונו שם, אתה עושה כל מה שאתה עושה זה טוב, ורע לא יוצא ממך. לא תמיד אני יודע מה הטוב. אז יש בן אדם, יש צדיקים, שזוכים מיד לראות את הטוב, כמו שסיפרנו על רבי עקיבא, מיד ראה את הטוב שבדבר. רק הגיע הבוקר, הוא ראה את הטוב. אבל יש בן אדם שלא זוכה מיד לראות. אבל אנחנו מאמינים באמונה שלמה. אם לא תוך כמה דקות נבין מה הטוב, אז אולי בעוד שבוע ובעוד חודש, ובעוד שנה ובעוד שנתיים. ואם לא, בוודאי ובוודאי שבעוד 120 שנה כולנו נראה שהקדוש ברוך הוא יישא אתנו רק טוב. ולא עשה איתנו שום רע. מה שעכשיו נראה לנו רע, זה הטוב הכי גדול שיכול להיות. ולהגיד להקדוש ברוך הוא, רק תודה רבה, רק להודות להשם. זה מה שהפרשה מלמדת אותנו. שאדם צריך לדעת, ולהאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לנו רק טוב. וגם אם יש לנו קושיות, זה לא קושיות. זה התירוצים. אבל לא תמיד אנחנו רואים את התירוץ. לא תמיד אנחנו מבינים את התירוץ. אבל כשאדם בעזרת השם אחרי 120 יראה ויגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא שעשית איתי חסד עם כל הצרות האלה והאיסורים. לעולם יהיה אדם רגיל לומר כל דעביד רחמנה לתו עביד, ובזכות זה בעזרת השם יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא שנזכה להתחזק באמונה ולעבוד את השם כמו שצריך. והקדוש ברוך הוא יסיר מאיתנו כל חולי ומחלה, ונזכה לחיים טובים וארוכים, בריאים ושלמים, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.